נתחיל בצד של האבזם, נסרוג חתיכת בד בתפר טוניסאי שיתפוס את החלק הזה של האבזם, ומשם אני אמשיך להראות את הדוגמה של החגורה. קודם כל מעלים את החוט על המסרגה, תופסים אותו בשתי האצבעות, מלפפים פעמיים מסביב לאצבע, ותופסים את החוט הארוך בין שתי האצבעות, את הלולה הקדמית זורקים קדימה ומושכים את החוט הארוך שוב ומגלגלים אותו מעל האצבע, ותופסים אותו בין האצבעות, שוב זורקים את הלולה האחורית קדימה, מותחים את שתי החוטים יחד, יש לולאה שניתן להעלות אותה על המסרגה, כדי להדק את הלולאה, מושכים את החוט הארוך כלפי מטה, והלולאה מתהדקת. מתחילים ב-9 עיני שרשרת. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. בפרויקט הזה אני משתמשת במסרגה מספר 3, החוט הוא מאוד דק. את התפר הטוניסאי סורגים כך, נכנסים מתחת ללולה הראשונה שקרובה למסרגה, מושכים חוט ומשאירים אותו על המסרגה. עוברים ללולה הבאה, מכניסים את המסרגה מתחת לחוט אחד, מושכים חוט ומשאירים את הלולה על המסרגה. ללולה הבאה, נכנסים, מושכים, משאירים על המסרגה. ככה עד סוף השורה. נכנסים, מושכים חוט ומשאירים אותו על המסרגה. עד העין האחרונה. עכשיו יש על החוט 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 לולאות. זרגנו 9 עיניים, יש 9 לולאות. התפר הטוניסאי מורכב משתי חזרות. לכיוון אחד מעלים את הלולאות, ועכשיו בדרך חזרה סוגרים את הלולאות. בפינה אנחנו נלפף חוט מסביב למסרגה, ונעבור דרך לולאה אחת בלבד. את זה עושים רק בצד הזה, רק בפינה. מלפפים חוט מסביב למסרגה, ועכשיו עוברים דרך שתי לולאות. מלפפים חוט מעל המסרגה, סוגרים שתי לולאות. מלפפים, סוגרים שתיים. מה שנוצר עכשיו, יש חוט שהוא החלק הקדמי, הוא כמו קשת קדמית של עין שוכבת בתפר רגיל. כאן הוא לא שוכב החוט הקדמי, אלא הוא אופקי. מלפפים, מושכים חוט. מלפפים, מושכים חוץ, סוגרים שתיים. סך הכל חוזרים על הפעולה הזו 9 פעמים. כמספר הלולאות שהיו על המסרגה, זה מספר הפעמים שנסגור שתי לולאות. השלב הבא, נכנסים עם המסרגה מתחת לחוט האנכי הראשון. החוט האנכי הראשון הוא למעשה זה, אבל ממנו כבר יוצאת לולה אחת. לא נכנסים תחתיו, נכנסים לזה שצמוד אליו. מושכים חוט, יש שתי לולאות על המסרגה. נחפש את החוט האנכי הבא, שזה זה. מכניסים את המסרגה מתחתיו, מושכים חוט, יש שלוש לולאות על המסרגה. עוברים לחוט האנכי הבא, ועושים את זה לאורך כל השורה. עכשיו בעצם סורגים את השורה השנייה. נכנסים מתחת לחוט האנכי, מושכים. עכשיו בסוף השורה לא נכנסים מתחת לחוט האנכי הזה, אלא נכנסים תחתיו, ותחת החוט שנמצא בסוף האחורי, שהוא גם כן אנכי. בסוף נכנסים מתחת לשתי לולאות, לא מתחת ללולאה אחת. אם נכנסים מתחת ללולאה אחת, העבודה בצד, בקצה, יוצאת מאוד מאוד חופשייה, רופפת, והסריגה לא נראית יפה, היא לא יוצאת ישרה. אז שוב, אני אראה. זה החוט האנכי האחרון שצריך להיכנס תחתיו, והחוט שאחריו, שבעצם נמצא מאחורה. מושכים חוט דרך שתי הלולאות,
וסופרים 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 לולאות. אני ממליצה בחום, אם זו עבודה קטנה, אז כל פעם לספור את מספר הלולאות, כדי לוודא שלא פספסנו שום לולאה, שלא נפלה שום לולאה על הדרך. בסריגה הזאת העבודה יכולה להיפרם וזה חבל. לולאה ראשונה, מלפפים חוט, עוברים מהצד רק דרך לולאה אחת. ועכשיו, לאורך כל הדרך, סוגרים שתי לולאות ביחד. מלפפים, עוברים דרך שתי לולאות. מלפפים, עוברים דרך שתי לולאות. כך עד סוף השורה. בשביל שהצ'ופצ'יק של האבזם יצא במרכז במרכז הבד שסורגים, זה ממש יוצא מין בד אטום כזה, סורגים מספר איזוגי של עיניים כדי שהצ'ופצ'יק יצא ממש במרכז. נמשיך לשורה השלישית. נכנסים מתחת לחוט האופקי, מושכים חוט, שתי לולאות על המסרגה, נכנסים מתחת לחוט האופקי הבא ומושכים חוט, משאירים אותו על המסרגה, עושים בדיוק את אותו הדבר מהשורה השנייה והראשונה. כשהגעתי לסוף השורה, אני נכנסת מתחת לשני חוטים, החוט שניצב מולי וזה שאחריו. מסובבת את החוט מסביב למסרגה ומושכת. עכשיו בדרך חזרה בפינה אני עוברת רק דרך לולאה אחת, ולאורך כל הדרך אני עוברת דרך שתי לולאות. סך הכל למחזיק האבזם הזה אני אסרוג 9 שורות. תמשיכו כך עד שיהיה לכם 9 שורות ואני אפגוש אתכם בסוף. אני סורגת עכשיו את השורה התשיעית. חשוב לציין שאם צריך לעזוב את העבודה באמצע, לא מומלץ לשים אותה בצד באמצע של אחד החזרות. כל שורה מורכבת מהלוך חזור. פשוט קשה לשים לב, אם עזבתם את העבודה וחזרתם, אתם נמצאים במצב כזה, קשה לשים לב אם אתם נמצאים במצב של לסגור את שתי הלולאות או להרים את הלולאות על המסרגה. אז עדיף שתסיימו ואחר כך תעזבו את העבודה. והאחורי. עכשיו, אם לא זוכרים, תפצה לי החוט. אם לא זוכרים כמה שורות סורגים, אפשר למעשה להיעזר בלולאות האנכיות האלה. כל לולאה אנכית מסמלת שורה. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ואני עכשיו נמצאת בתשיעית. עכשיו אני אסגור לולאה אחת בצד, ו... 2 כל פעם. עכשיו, כדי שלא להשאיר את העבודה בצורה כזאת שהשורה התשיעית נראית כזו רופפת ולא קשורה לעבודה, צריך לסגור כל לולאה בעין פשוטה, עין שטוחה. נכנסים מתחת ללולאה האנכית, מושכים חוט דרך הלולאה האנכית ודרך הלולאה על המסרגה. נכנסים מתחת ללולאה האנכית הבאה, מושכים חוט דרכה ודרך הלולאה על המסרגה. ואפשר לראות איך נוצרת כאן צמה כזו שסוגרת את השורה. נכנסים, מושכים חוט ועוברים דרך הלולאה על המסרגה. נכנסים, מושכים חוט, עוברים דרך הלולאה. כך מסיימים את השורה התשיעית.
ובסוף נכנסים תחת שתי הלולאות, זאת שקרובה והאחורית. מושכים חוט ועוברים דרך הלולאה על המסרגה. וכך נראה הריבוע. שלמעשה אני הופכת אותו בצורה כזו, מקפלת אותו, ומכאן יצא הצ'ופצ'יק של האבזם, וכאן אני אסגור. כדי להכניס את הצ'ופצ'יק של האבזם בדיוק במרכז של הבד הקטן הזה שסרגתי, סרגתי מספר איזוגי של שורות ומספר איזוגי של תפרים, בשביל שאני אספור 4 מכל צד, 1, 2, 3, 4, וזה הטור המרכזי, שמימינו יהיה 1, 2, 3, 4, וכך זה יצא בדיוק במרכז. אותו דבר מלמעלה למטה, 1, 2, 3, 4, זה התפר המרכזי, ותחתיו יש 1, 2, 3, 4. ובדיוק לכאן אני צריכה לכוון את הצ'ופצ'יק של האבזם. אני אעשה את זה מחוץ למצלמה כי אני עובדת מעליה וזה לא נוח. מצאתי את המרכז, מחזיקים את החתיכת בד כשהפסים הסרוגים הם אופקיים. הלולאה שממנה אני אמשיך לסרוג נמצאת מצד שמאל למטה. מקפלים פנימה את חתיכת הבד בצורה כזו. בכוונה סרגתי אותה מעט רחבה יותר מהמקום שהיה לי, כדי שהעבודה לא תזוז, תישאר פחות או יותר במקום. מסובבים את העבודה, מכניסים חזרה את המסרגה פנימה ללולאה. משכתי אותה גבוה כדי שלא תיפרם. והשלב הבא זה לעלות לולאות על המסרגה, רק שהפעם עוברים דרך הראש של הבד הקדמי והראש של הבד מאחור. בצורה כזו. נכנסים מתחת לשתי קשתות של הראש, וגם בבד שאחרי נכנסים מתחת לשתי קשתות, מושכים החוצה חוט ומשאירים אותו על המסרגה. נכנסים מתחת לשתיים, שתיים, מושכים חוט, משאירים על המסרגה. אם קשה לעשות את זה כמו שאני עושה, אפשר להפריד. מחזיקים את הבד, נכנסים מתחת לראש הראשון, ואז מחזיקים את הבד שאחרי ונכנסים מתחת לראש. ומושכים חוט. מבחינה עקרונית צריך לסיים עם 9 לולאות על המסרגה, אבל בדרך כלל אני סורגת יותר לולאות כדי שתהיה לי אחיזה טובה מהצדדים. בדרך כלל כאן אני מוסיפה עוד איזה לולאה או 2. זה מאוד תלוי בסוג של של החוט, אם הוא גמיש או לא. אם הוא גמיש, אז אני סורגת יותר, שתהיה יותר יציבות. אחת, שתיים, שלוש, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע. והלולאה האחרונה, מאחר ש... זאת שורת השרשרת בסיס הראשונה שהתחלנו ממנה, תהיה רופפת. יש לי עוד אחת להיכנס אליה לפני. כדי להימנע מאחור, אני קודם להיכנס לזו שלפני. כדי להימנע מאחור, פשוט נכנסים בתפר שמעל, מתחת לחוט אחד, מה שמוצאים. ואז זה כאילו יוצא שתי לולאות.
ומאחורה, תחת השתלולאות, ו... עשיתי את זה לא טוב. והראש הראשון, והראש מאחורה, משכתי חוט. עכשיו אני בודקת שבצדדים זה פחות או יותר יציב, כי מה שנעשה עכשיו, נסרוג את כל הלולאות ביחד עם עין, עם עין שטוחה בצורה כזאת, ונקבץ את העבודה. יכול להיות שצד אחד יצא קצת רופף. אפשר אחר כך לתפור את הצדדים כדי לסדר את זה. אז מלפפים חוט מסביב למסרגה, ועוברים דרך כל הלולאות. לא חייבים לעבור דרך כולן בבת אחת, אפשר לעבור לאט לאט בשביל שזה לא ייפרם, וסורגים עוד עין שטוחה אחת. את החוט הזה אני אסתיר אחר כך עם מחט רקמה ולא יראו אותו. ככה נראה האבזם שהוא מוחזק בחתיכת בד שנסרגה בתפר טוניסאי. ועכשיו אפשר להתחיל את הדוגמה של החגורה עצמה. סליחה, עין שרשרת אחת. השלב הבא זה לסרוג 10 חצאי עמודים לתוך הלולאה. אז מתחילים, מכניסים מסרגה מתחת ללולאה, מושכים חוט, מלפפים חוט וסוגרים 2 חוטים. חוזרים על הפעולה הזאת. סך הכל 10 פעמים. זה החצי עמוד השלישי, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ויש לי מקום לעוד אחד. אם אתם סורגים בצמר רך, אפשר להוסיף עוד חצי עמוד, בשביל שזה יקבל צורה של חצי עיגול אסתטי וצפוף ויפה, שהחוט הזה לא יבצבץ הרבה החוצה. הוא קצת יבצבץ בגלל המשיכה של החגורה, אבל לא הרבה. או פחות אם החוט יותר עבה, או המסרגה יותר עבה. השלב הבא, אחרי שסורגים 10 חצאי עמודים, נכנסים, יש כאן מין שמש כזאת שנוצרה מהמשיכה של כל החוטים שהעלינו על המסרגה. אז אני נכנסת מתחת לשני החוטים האחרונים, ממש כאילו זה היה ראש, מושכת חוט וסורגת חצי עמוד. סורגת עין שרשרת ומסובבת את העבודה. חצי העיגול הזה לא קשור לחזרות של התפרים של הדוגמה. הדוגמה מתחילה עכשיו. סורגים מתחת לעין הראשונה, סליחה, מתחת לראש הראשון מהקשת של התפרים. סורגים חצי עמוד, בראש שאחריו סורגים 8 פעמים לאותו הראש חצי עמוד. אז זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. עכשיו סורגים עין שרשרת אחת ומסובבים את העבודה. לתוך הראש הראשון סורגים חצי עמוד, נכנסים מתחת לשתי קשתות, מושכים חוט וסורגים חצי עמוד, ומתחת לראש הבא סורגים 8 חצי עמוד לאותו הראש. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. עין שרשרת אחת ולסובב. ושוב, בתוך הראש הראשון חצי עמוד אחד,
לתוך הראש השני, 8 פעמים חצי עמוד, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. שוב, עין שרשרת אחת, ולסובב את העבודה. חוזרים עוד 3 פעמים סך הכל על הפעולה הזאת. מתחת לראש הראשון סורגים חצי עמוד, מתחת לראש השני סורגים 8 חצי עמוד לאותו הראש. ושלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, עין שרשרת אחת ולסובב, חצי עמוד לתוך הראש הראשון, 8 חצי עמוד לתוך הראש השני, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עין שרשרת אחת ולסובב, 1, 2, 3, 4, 5, סליחה, זהו. זה החלק הראשון של הדוגמה. אני מסיימת אותו שהצ'ופצ'יק של האבזם מתקפל לכיוון שלי, עולה לכיוון שלי, שזה צד ימין של הדוגמה. השלב הבא הוא החלק הזה של הדוגמה, התפר הטוניסאי, וסורגים אותו בצורה הבאה. נכנסים מתחת לראש הראשון ומושכים חוט, מתחת לראש השני מושכים חוט, מתחת לראש השלישי מושכים חוט. סך הכל צריכות להיות 7 לולאות על המסרגה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 לולאות על המסרגה. ועכשיו, כמו שעשינו בבד שתופס את האבזם, דרך הלולאה הראשונה בשביל הפינה, לא עוברים דרך 2, ועכשיו כל פעם דרך 2 לולאות. מושכים חוט, סוגרים 2 לולאות, עד שמסיימים את השורה הראשונה. שורה השנייה, נכנסים תחת החוטים האנכיים ומושכים חוט. וכמובן שבסוף השורה עוברים דרך החוט האנכי הקדמי והחוט האנכי האחורי ומושכים חוט. עוברים דרך אחד בפינה, סוגרים 2, 2, 2 כל פעם. זו השורה השלישית. ובסוף אני עוברת דרך החוט האנכי הקדמי והחוט האנכי האחורי, עוברת דרך חוט אחד בצד שמאל, וממשיכה לסגור כל פעם 2. והשורה הרביעית והאחרונה, לפני שאני עוברת לסרוג שוב את החצאי עיגולים, את השורה הרביעית אני סוגרת כמו שסיימתי עם האבזם. אני מלפפת חוט ועוברת דרך כל הלולאות בבת אחת ומחזקת בעין שרשרת אחת. השלב הבא הם החצאי עיגולים. נכנסים מתחת ללולאה הזו 8 פעמים כדי לסרוג 8 חצי עמוד. אז זה החצי עמוד הראשון, חצי עמוד שני,
3, 4, 5, 6, 7, 8. בשלב הזה, בשביל שחצי עמוד לא יעמוד ככה תלוי, נכנסים מתחת לשתי חוטים, בדיוק כמו המעבר שסרגנו בהתחלה למטה, 10 חצי עמוד, לתוך השמש הזו, נכנסים כאן מתחת לשתי חוטים, מהצד, מושכים חוט ומסיימים בחצי עמוד, סורגים עין שרשרת אחת ומסובבים את העבודה. שוב, חצי עמוד לתוך הראש הראשון ושמונה חצי עמוד לתוך הראש השני. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. עין שרשרת אחת ולסובב את העבודה. חצי עמוד לתוך הראש הראשון, שמונה חצי עמוד לתוך הראש השני, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. עין שרשרת, לסובב, חצי עמוד לתוך הראש הראשון, שמונה חצי עמוד לתוך הראש שאחריו. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, עין שרשרת, לסובב ולחזור על הפעולה הזאת שוב. חצי עמוד מתחת לראש הראשון, שמונה לתוך הראש השני, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, עין שרשרת, לסובב, חצי עמוד לראש הראשון, שמונה בשני, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, עין שרשרת אחת. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. חלק בדוגמה מורכב מרצפים שונים. התפר הטוניסאי מורכב מארבע שורות, כאשר השורה הרביעית נתפסת כל הלולאות יחד. חצאי העמודים הם 1, 2, 3, 4, 5, 6 חצאי עמוד, כאשר מסיימים את החלק הזה של הדוגמה כשהאבזם נמצא בצד ימין, שהצ'ופצ'יק פונה לכיוון שלי. עכשיו שוב מגיע השלב של התפר הטוניסאי. נכנסים מתחת לראש הראשון, מושכים חוט, משאירים אותו על המסרגה, וחוזרים על הפעולה הזאת עד שמגיעים לשבע לולאות על המסרגה. אחת,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. עוברים דרך לולה אחת בקצה וסוגרים כל פעם 2. עכשיו למעשה חוזרים על הפעולות, תפר טוניסאי 6 חצי עמוד, תפר טוניסאי 6 חצי עמוד, כאורך החגורה שאתם מעוניינים ליצור, אם זה חגורת מותן, פשוט תמדדו את המותן שלכם, אם אין לכם סרט מידה, קחו חתיכה מהחוט, תלפפו מסביב למותן בצורה נוחה, ותסרגו את הדוגמה הזאת, תחזרו מספר פעמים על הדוגמה שייתן לכם את האורך הרצוי. אני סורגת את החגורה הזאת למידה 40 לאימא שלי שנקראה לה חגורה אתמול, ואני אחזור כשאני אסיים בעצם את אורך של מידה 40, ואני אראה לכם איך לסיים את החלק שבו יוצרים את החורים האלה עם חצי עמודים קצת יותר קטנים, כדי שיהיה לאן להכניס את הצ'ופצ'יק. אורכה של החגורה כרגע הוא 90 סנטימטר. למעשה הקצה של האבזם יכול להיכנס לכל אחד מהחורים שנוצרו מהדוגמה, לכן אפשר להמשיך ולסרוג את אותה דוגמה לאורך ארוך יותר, קצר יותר. אני לקראת הסוף, משהו כמו 20 סנטימטר נוספים, מוסיפה חלק דק יותר ופשוט יותר של חצאי עיגולים, שההבדל הוא בעצם ללא עין שרשרת בסיבוב, הם יוצאים אדוקים יותר. הגעתי לחצי העיגול השישי, שצד שמאל של הסריגה עומד מולי. אני לא סרגתי עין שרשרת, סובבתי את העבודה, ולא בתוך העין הראשונה, סליחה, לא בתוך הראש הראשון, אלא לתוך הראש השני אני אסרוג 8 חצי עמוד. נכנסת מתחת לראש, מושכת חוט וסוגרת שתי עיניים. ככה 8 פעמים. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מסובבת. בלי עין שרשרת, נכנסת לתוך הראש השני. זה קצת יותר קשה, אבל לא בלתי אפשרי. 8 חצי עמוד לאותו הראש. 3, 4, 5, 6, שמונה. לסובב לתוך הראש, לא הראשון, הראשון נמצא כאן ממש מתחת למסרגה, מתחת לראש השני, 8 חצי עמוד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. כך למעשה זה נראה. ממשיכים כך, אני הולכת להמשיך עוד 20 סנטימטר, תמשיכו כמה שמתחשק לכם לפי רוחב המותן או רוחב האגן, כמו שהחלטתם שהחגורה תשב. ואני אראה עכשיו, רק כדי שאני אוכל לסיים את הסרט הדרכה הזה, איך לסיים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ופשוט מסיימים בעין שטוחה. נכנסים מתחת לראש הבא,
מושכים חוט ומושכים אותו דרך העין שעל המסרגה, מושכים את החוט למעלה, חותכים את החוט, כי אני לא אחתוך אותו עכשיו כי אני ממשיכה לעבוד, ועם מחט רקמה פשוט מסתירים אותו בעדינות בין התפרים, וסיימתם את החגורה. הגעתי לסוף, עין שטוחה, מושכת חוט החוצה, חותכת את הקצה, שולפת החוצה את החוט, מכניסה את החוט למחט רקמה, משחילה את החוט, סליחה, ומסתירה את הקצה של החוט בין התפרים. משתדלת להיכנס בצורה כזו שהמחט ממש מוסתרת בין התפרים משני הצדדים כמה שניתן. ואני משתדלת לא לפצל את החוטים הסרוגים תוך כדי שאני עושה את זה. החוט שאני משתמשת בו יש לו מין קצת תחושה של חבל, אז קשה להיכנס בין התפרים, צריך להפעיל קצת כוח. עם משיכה קלה ופותחים בזהירות הכי קרוב שאפשר. גם פה היה לי איזשהו חוט שבצבץ, הנה הוא, רק שהוא סופר סופר קצר. אני בספק שאני אצליח להכניס אותו כמו שצריך בין התפרים, אבל אני אנסה. תוך בזהירות שהעבודה לא תיגזר על הדרך. עכשיו, מה שאפשר לעשות זה לסרוג כאן עוד רצועה באזור של התפר הטוניסאי, עוד איזה רצועה קטנה או שתיים, שכשהצד השני של החגורה מגיע, יהיה איך לתפוס אותו. בוא נגיד, חגורה נסגרת בצורה כזו, בשביל שהצ'ופצ'יק הזה לא יעמוד באוויר, אפשר לסרוג כאן עוד רצועה קטנה שתחזיק את הקצה של החגורה, ואפשר לשים חתיכת ברזל שמגיעה בדרך כלל כשקונים אבזם, זה מגיע עם חתיכת ברזל כזו, כל אבזם לפי העיצוב שלו, אבל לי לא נוח לתפוס את הרצועה הזאת, אני פשוט אסרוג ונראה לכם איך. אני מתרחקת מהאבזם בערך 11 סנטימטר לחלק שבדוגמה שסרוגה בו סרוג בו התפר הטוניסאי, 4 שורות של תפר טוניסאי, 3 שרואים והרביעית שמשוחה לתוך שמש של עין שרשרת אחת. מסובבים את העבודה לצד שמאל, שצד שמאל פונה אלינו, ומחברים חוט לא מתחת לשורה הראשונה אלא ממש לפני בחיבור. מחברים חוט חדש בצד, אני כבר העליתי אותו על המסרגה,
נכנסים מתחת לשתי חוטים, מלפפים, מושכים חוט דרך שתי החוטים ודרך הלולאה על המסרגה. ועכשיו מה שאני אעשה על החלק בדוגמה שיש בו תפר טוניסאי, אני אתפור רצועה של תפר טוניסאי. אז זו הלולאה הראשונה, אני נכנסת מתחת לשתי חוטים, מושכת חוט, משאירה אותו על המסרגה, שוב נכנסת תחת שתי חוטים, מושכת חוט, משאירה אותו על המסרגה, נכנסת תחת שתי חוטים, מושכת חוט, ולמעשה זו השורה הרביעית. יש לי 5 לולאות על המסרגה. את צד שמאל אני סוגרת במעבר פעם אחת, לסגור רק לולה אחת, וממשיכה לאורך כל השורה שאני סוגרת שתי לולאות כל פעם. שורה שנייה. קצה קצת קשה. 1, 2, 3, 4, 5. עוברת דרך חוט אחד, עוברת דרך שתיים, דרך שתיים, דרך שתיים. שוב. מעלה חוטים על המסרגה. בסוף נכנסת דרך שתי חוטים. סוגרת חוט אחד, עוברת דרך שתיים, דרך שתיים. עד שלמעשה אני אוכל... תהיה לי כאן רצועה שתעטוף את הדוגמה שסרגתי בחגורה. זו הזדמנות טובה להראות שאם קשה למצוא את החוט האנכי, קשה לראות לאן להיכנס תחתיו, דרך טובה לדעת איפה נמצא החוט הבא זה להסתכל איפה עומד החוט בשורה שמתחת, ואז קל לראות לאן להיכנס. לפעמים שמושכים יותר מדי חזק אז החוט האנכי נהיה ממש קטן וקשה לראות אותו, ואז צריך לפרום, ומיותר לפרום שיש בעצם לאן להסתכל ולראות מאיפה למשוך את החוט. אני חושבת שעוד 2 או 3 שורות יספיקו לי לרצועה הזו. אני אסיים את השורה ואני אבדוק. אני חושבת שזה יהיה לי עדיין קטן מדי. אני אמשיך לסרוג עוד כמה שורות בשביל לקבל רצועה רחבה יותר, ואני אראה לכם איך מחברים את החלק הזה בשביל לסגור לולאה בצד השני של של התפר הטוניסאי. סרגתי 10 שורות לרצועה בתפר טוניסאי. עכשיו אני רוצה לחבר את הקצה הזה לקצה של החגורה בשביל ליצור טבעת שאליה אני אוכל להכניס את הקצה של החגורה כשסוגרים. מה שנשאר לעשות זה להיכנס מתחת ללולאה האנכית הראשונה להיכנס מתחת ללולאה האנכית הראשונה, לעבור באלכסון דרך העבודה, לעבור דרך העיניים מתחת לראש של החגורה פה מאחורה, ולמשוך חוט דרך כל העובי הזה. זה פעם אחת.
פעם שנייה אני נכנסת מתחת לחוט האנכי הבא, נכנסת גם מאחוריו קצת באלכסון, נכנסת מתחת לראש של הבד שאני רוצה לתפוס. סך הכל יש לי פה את הלולאה למסרגה, נכנסתי בתוך העין האנכית ומתחת לראש, ואני מושכת חוט דרך כל העובי הזה. נכנסת מתחת לחוט האנכי וקצת אלכסון מאחוריו, יצאתי מצד שני, ואני נכנסת מתחת לראש של החלק של הבד שאני רוצה לחבר, מושכת חוט דרך כל העובי, ואני אעשה את זה פעם אחרונה עם החוט האנכי בסוף והחוט שעומד מאחוריו בסוף השורה, ומתחת לראש של הבד מאחורה שאני רוצה לחבר, מושכת חוט, מעבירה אותו דרך הלולאה, סורגת עוד עין שרשרת אחת ומושכת חוט כלפי מעלה, לוקחת את המספריים, חותכת את הקצה, מושכת החוצה את קצה החוט, ולמעשה נוצרה לולאה במרחק של בערך 10 או 11 סנטימטר מהאבזם, וכשסוגרים את החגורה יש לאן להכניס את הקצה. סוגרים את החגורה, בוא נגיד לאחד החורים פה, וכאן לאורך החגורה בקצה אפשר להכניס את קצה החגורה, את הצ'ופצ'יק שלו, בשביל שזה לא יפריע או שזה לא ייפול סתם בלי צורה. זהו, תהנו.